מה זה דז'ה וו? מה זה דז'ה וו באמת? מה השורש של זה אתה מתכוון לשאול? מה זה על פי הפשט? אתה לא יודע מה זה על פי הפשט? אתה חושב שכבר היית בסיטואציה? נכון, שהסיטואציה נראית לך מוכרת, אז מה השאלה בעצם? איך אתה מסביר את זה מבחינה... כאילו של זיכרונות, מוח? מה המוח עושה בדיוק שם? תראה, כל חוויה, יש כמה דרכים לחוות אותה. יש דרך לחוות אותה בפועל, ויש דרך לחוות אותה בכוח, בפוטנציאל שלה, אוקיי? לפעמים אתה חווה חוויה בפועל, אבל אתה לפני כן כבר חווית אותה בפוטנציאל. לדוגמה, נגיד, תכננת שתעשה משהו מסוים, ודמיינת את זה מאוד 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 טוב, בין אם באופן מודע דמיינת את זה, בין אם באופן בלתי מודע, כי לפעמים אתה מדמיין משהו, ואתה מודע לזה שאתה מדמיין אותו, ולפעמים אתה מדמיין משהו, ואתה אפילו לא מודע שדמיינת אותו, אתה בתת מודע אתה מדמיין את זה, בלי לדעת שאתה, בלי לשים לב שאתה מדמיין את זה, ואז שזה קורה, זה כבר נראה לך מוכר. כבר דימנת את זה נגיד קודם. אבל יש מקרים שלא דימנת קודם את הדבר, ואף על פי כן זה מרגיש לך דז'ה וו. למה? כי דימנת דברים שדומים לזה. תראה, מצד האמת, אף פעם לא יכול להיות דז'ה וו מוחלט. למה לא יכול להיות דז'ה וו מוחלט? כי מצד האמת, שום חוויה אף פעם לא זהה לחוויה אחרת. למה לדוגמה דז'ה וו לא יכול להיות מוחלט? ברמה הלוגית, תחשוב. ברמה הלוגית, אם מישהו אומר, אני כבר עשיתי את זה פעם. למה זה, למה ברמה הלוגית זה לא יכול להיות באופן מוחלט שהוא עשה את זה בדיוק כזה פעם? כי הרגע הוא מרגיש עובר. לא, כי מה ההבדל תמיד שיש בין עכשיו לפעם? לא, לא, מה ספציפי, איזה דבר, נגיד שומע לך שאתה נזכר בזה, בפעם שעבר כאילו לא נזכרת בזה. יפה, בדיוק, כי בפעם הקודמת עשית את זה לא לך דז'ה וו, נכון? עכשיו יש לך דז'ה וו, זה לא אותו דבר. וכמו לדוגמה נגיד, הנושא של כל הפרדוקסים של הזמן. כל הפרדוקסים של הזמן, האם אפשר נגיד לחזור בזמן, לצורך העניין? נגיד אם ככה וככה וככה, אז תחזור בזמן. למה אי אפשר ברמה הלוגית לחזור בזמן? למה ברמה הלוגית, אוקיי, האם אפשר לחזור בזמן או אי אפשר לחזור בזמן? מה האמת? מה האמת? אפשר לחזור בזמן או אי אפשר? מה התשובה? האם מישהו שואל לך עכשיו, אפשר או אי אפשר? מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה אתה אומר? לא, מצד השכל. הוא אומר, קודם כל תגיד אפשר. אוקיי, בסדר. EIP, everything is possible, תגיד אפשר, סגרנו את העניין. אוקיי, הלאה. אבל נגיד שעכשיו שואלים אותך, תגיד לי, מה אתה חושב, אפשר או אי אפשר לחזור בזמן? מה אתה אומר? אפשר. מה נסגר איתך? מה אתה אומר, נו? כשמישהו אומר לך אפשר או אי אפשר לחזור בזמן, מה אומרים לו? לא נכון. לא, לא. לך, אין לבית משם, צריך תשובה אפשר או אי אפשר? מה אומרים לו? תלוי. מה אומרים לו? תלוי. מה תלוי? מה אומרים לו? שאלת מה אפשר, תגיד לי. יפה, אומרים לו, תגדיר לי לחזור בזמן. קודם כל תגדיר, למה אתה מכיר שאתה אומר לחזור בזמן? לך, האם אפשר לחזור בזמן? תגדיר לי, למה אתה מתכוון לחזור בזמן? גם להגדיר את הזמן. לא, תגדיר לי, מה זה לחזור בזמן? אם נגיד אומר לך לחזור בזמן פירושו, שביצור מצב שהוא זהה ב-100% למצב הקודם. וזה אומרים לו אי אפשר, כי ברמה הלוגית אפשר להוכיח שאי אפשר, אוקיי? אבל נגיד אומר לך ליצור מצב שהוא זהה למצב הקודם, שואל אותו האם באופן מוחלט או באופן יחסי. אם אומר לך באופן יחסי, אתה אומר לו כן, אפשר, למה אי אפשר? אתן לך דוגמה. נגיד שיש פה עת. אתה רואה את העת? עכשיו, העת נמצא פה. האם אני יכול לחזור בזמן כשהעת יהיה פה? כן, אני חזרתי בזמן, העת היה פה. אני חזרתי, חזרתי בזמן. אבל האם חזרתי בזמן מכל ההיבטים האפשריים? לא. אבל באופן יחסי, אתה יכול לחזור בזמן במובן של לעבור, נגיד לדוגמה, למציאות שהיא תראה לך דומה כמעט לחלוטין למציאות שהייתה בעבר. אבל אתה לא באמת יכול לחזור בזמן, כי יש לך את הזיכרון שכבר היה עבר, וזה נגיד, אתה לא יכול נגיד למחוק את זה. נגיד שמישהו חוזר בזמן, מה אף פעם לא משתנה? הזיכרון שלו. כי אם בעצם שכחת שחזרת בזמן, אז לא היה שום משמעות איזה שחזרת בזמן, כאילו מה זה אומר? עכשיו ברמה הלוגית, למה ברמה הלוגית אי אפשר לחזור ב-100% לזמן הקודם? כי איזה הבדל תמיד יהיה בין הרגע הזה לזמן הקודם? שבעבר זה לא הייתה חזרה בזמן, זה היה מקורי, ועכשיו זה חזרה בזמן, אז זה לא בדיוק אותו דבר. לדוגמה. זה בסרט.
אוקיי, ומה יעשה בן אדם שרוצה לחזור בזמן? בכל זאת, מה יעשה בן אדם? מה רבי נחמן הסביר בעניין? רבי נחמן אמר ככה, אם נגיד, אתה רופא מאוד טוב, איפה הוא דיבר על זה? בסיפור עם הקבצנים, בסיפור על הקבצן שלא היה לו ידיים. נגיד שאתה רופא מאוד טוב, עכשיו יורים חץ במישהו מסוים. ואתה בעיקרון יודע לרפא את הבן אדם, נגיד, ואתה יודע לרפא אותו מכל הסוגים של, של המחלות, אבל החץ כבר פגע בבן אדם, פגע בבן אדם וכבר הרעיל את הבן אדם. הבן אדם אפילו כבר מת. מה אתה יכול לעשות? צריך למצוא דרך להחזיר את הזמן לאחור. אז היה קבצן בלי ידיים, שהוא אמר, אני יש לי כזה כוח, למרות שאתם חושבים שאין לי ידיים, יש ידיים כל כך חזקות, שגם אם אתה יורה במישהו חץ, והחץ הזה, לא חץ אחד, 10 חצים אתה יורה בו, וכל אחד מהחצים יש לו 10 סוגים של רעל, והחץ כבר פגע בבן אדם וחיסל אותו והרג אותו, אני יכול לקחת את החץ, למשוך מהבן אדם, רוצה להחזיר את כל הזמן לאחור, כאילו זה לא קורה. איך זה יכול להיות? מאיפה יש לו כוח בידיים? איפה יש לו כזה כוח בידיים? איך אפשר למשוך את החץ החוק? כבר זה פגע, זה כבר רק את הבן אדם, איך אפשר? התשובה פשוטה, רבי נחמן הסביר בליקוטי מוהר"ן, שמי שמפתח את השכל שלו עד הסוף, הוא מגיע למצב שאין אצלו הבדל, שגם אין אצלו הבדל בין לפני לאחרי. וכשאין אצלך הבדל בין לפני לאחרי, אז אתה יכול להחזיר את הזמן כמה שבא לך. כי מצד המהות זה תמיד אותו דבר. אצלך, אבל לא אחרים. מבחינתך זה גם אצל אחרים. זה לא משנה, זה גם מבחינת... אתה בסוף חי בעולם שלך. אם לך תהיה יכולת אקסטרה, לא אכפת לך מאחרים. אתה, יש לך את היכולת הזאת. אין לך את השאלה מה האחרים. לא, אני רואה, אם מישהו ישאל אותי, אם אני יכול לעזור את הזמן הזה, אני יכול להגיד לו, כמו שאני מבין אותך, אני יכול להגיד לו, כן, אבל אתה חוש את זה, אני חוש את זה. אם אתה תרצה שהוא יחוש את זה, הוא גם יחוש את זה. כי אתה אומר את זה כחיסרון שלך, שאני יכול לגרום לעצמי, אבל אני יכול לגרום לו לחוש את זה, ואז בעצם אתה חסר, כי הוא לא מסכים איתך. אז זהו, אז בסופו של דבר אני אומר, שאם לך הייתה את היכולת הזאת, גם היית יכול לגרום לו לחוש את זה. אתה הבנת מה אמרת עכשיו? כן, אבל איך? מה? ואיך להחזיר את הזמן מול עצמך, אתה יודע? אז אני מסביר לך, שאם אתה יודע להחזיר את הזמן מול עצמך, גם תוכל לגרום למישהו אחר להרגיש את זה. מה התשובה? התשובה פשוטה. כי בסופו של דבר זה הכל איך אתה מפרש אותו. אם אתה מצליח להתנתק מהשכל, אתה יכול לעשות הרבה דברים.